איתמר מתפעל את המשחק, אבל בינתיים אנחנו לא יודעים למה ההגה לא עובד והפדלים. מחר בשעות ה-9-17 אני אפנה לתמיכה והם יסבירו לי למה. איתמר, אתה מרוצה? מאוד, הוא אומר. איזה שובב, איזו אנימציה, חבל על הזמן. כמו שאתם רואים, איתמר שולט עם איך זה נקרא? עם השלטים. עם השלטים. מחר אני מקווה שהוא יתחיל לשלוט עם ההגה, ואז זה חוויה, חבל על הזמן.